שלום, שמי אלכס, אני אדריכל ומעצב. אני ידוע בארץ כמעצב פנים, במוסקבה אני ידוע כמעצב פנים, בסין אני ידוע כמעצב רהיטים, בסן פאולו אני ידוע כאדריכל, בניו יורק אני ידוע כאדריכל, בקפריסין אני ידוע כאדריכל, באיטליה אני ידוע כמעצב אובייקטים. אני זונה של עיצוב. אני עושה את כל תחומי העיצוב שאני יכול לעשות. אין דבר יותר משעמם בעיניי הוא להתמחות. אם דבר אחד שאני מקפיד כל חיי הוא לא להתמחות בשום דבר. משתדל לא לעשות יותר מדי משום תחום של העיצוב. אני באמת מאמין שהחוזק שלי הוא בבורות שלי, ביכולת שלי לקחת פרויקט שאף פעם, או נושא שאף פעם לא התעסקתי בו, ומתוך בורות, ואני משתמש במילה הזאת, אני אסביר קצת למה אני קורא בבורות. אני למדתי במשך 8 שנים, עשיתי 4 שנים בצלל ואחר כך 4 שנים ב-AA. לימוד, בעצם התהליך של לימוד הוא איזושהי רציונליזציה של עיצוב. יש מורים שמנסים להעביר ידע, יש סטודנטים שמנסים לקבל ידע, וכולם מנסים להסביר אחד לשני במילים למה הם עושים מה. אני סבלתי 8 שנים, אני מוכרח להודות, זה היה עינוי אחד ארוך, ולקחתי הרבה שנים להבין שאני בעצם אדם אינטואיטיבי. אין ספק שידע טכני הוא חשוב בכל תחום, אבל לא שמתי לב שהטכנאים הם אלו שיוצרים את החדש. ידע לא יוצר חדש. הקפיצה היא אינטואיטיבית, בעיניי לפחות. הדברים שאותי מעניינים זה הקפיצות האלו מיש מאין. אני התחלתי ללמוד ביום שהתחלתי לעבוד אצל רון ארד. רון ארד הוא המעצב היחידי שאני מכיר, אישית לפחות, שעושה יש מאין. שלא לוקח את מה שנעשה ולוקח תוצאת קדימה, אם אני משווה אותו נגיד לפיליפ סטארק בעיניי, שהוא גם מוכשר מאוד ומעריך, אני מעריך אותו מאוד. פיליפ סטארק מצטט, פיליפ סטארק משעבד מחדש את מה שנעשה בזווית שונה, בזווית חדשה, ושפו על איך הוא עושה את זה. אותי יותר מסקרן את הקפיצות הקטנות שנעשות, שהן אינטואיטיביות. זו הצורה שאני מאתגר את עצמי, שאתם תהיו לבד בסטודיו שלכם מול הנייר הלבן, או אולי זה קורה גם בלימודים, אבל בלימודים תמיד יש את הצורך להסביר. הבנה בעיניי זה תמיד הפרס תנחומים, זה לא העיקר. שאנחנו אוהבים משהו או לא אוהבים משהו, וזה משהו שמאוד מעסיק אותי, זה לאו דווקא תהליך רציונלי. כשאני רואה את הבניין שאתם מלומדים בו, התגובה שלי היא לא רציונלית. אני מסתכל ואני מזדעזע, זה לא רציונלי. נמצאים בו, סליחה. לא יודע איפה אתם... אבל לא חשוב, זה סתם דוגמה, היא טריה כרגע בעיניי. אני כרגע, אני מסביר, אני קצת מתברבר, בואו נחזור. רחוב שטן בתל אביב זה רחוב בלב העיר. פנו אליי בעצם לבנות בניין שזה תמה, אם אתם מכירים את ההיסטוריה של תמה 38 בתל אביב או בכל הארץ, מדובר בעצם ב... לקחת בניינים ישנים, להרוס אותם, לבנות מחדש, נגד רעידות אדמה, טה-טה-טה-טה, זה בעצם הזדמנות עסקית לכל היזמים להיכנס לתוך תל אביב ולבנות, לקבל זכויות נוספות שאחרת לא הם מקבלים. אליי פנו לבנות בניין בתוך מה שלב העיר, בלב העיר ההיסטורי, באזור של הבאוהאוס, באזור של יונסקו, לבנות בניין של 6.5 קומות, שהרעיון היה לבנות בניין כשבן אדם קונה BMW או מרצדס, לא שואלים אותו, אולי חוץ מהצבע וגודל המנוע, זו הבחירות.
הגדרה של היזם היה שהוא בעצם רוצה לעשות דירות גמורות, כולל רהיטים, כולל הכל, בעיצוב שלי. זה אחד הפלוסים או המינוסים שאתם מתבגרים ואתם יוצרים שם, זה שהשם מקבל איזשהו ערך כלכלי. ומנצלים אותך, זאת אומרת, היזמים הרבה יותר עסוקים בשיווק מאשר באיכות. והתפקיד שלך כמעצב הוא בעצם, אוקיי, פותחים לך את הדלת בגלל שרואים לך את הפוטנציאל השיווקי, אתה אחראי על האיכות. פה אני בעצם לקחתי פעם ראשונה, אני עושה בבית דירות, אף פעם לא עשיתי בית דירות. זה בית דירות תל אביבי, זה באזור שגדלתי פלוס מינוס. וניסיתי איכשהו לתת תשובה אולי אישית שלי למה שבעיניי זה בניין תל אביבי. מה שאתם רואים כאן זה בעצם, זה בניין של, זה יושב על פחות מחצי דונם, זה בערך 400 מטר מגרש, הדירות הן 150 מטר, כל דירה זה קומה. מה שניסיתי לעשות זה בעצם איכשהו לתת משמעות של בית בשנת 2013, אולי הבניין בטח ייבנה רק ב-2018 עד שנגמור את היתרים. ניסיתי איכשהו לתת את הצד שלי של מה זה לגור בתוך תל אביב. מה שאתם רואים פה זה הדמיות למטרות שיווק. הרעיון היה לעשות איזשהו בית ג'נרי שכל אחד יאהב. הצורה שלי היחידה להתמודד עם כל אחד יאהב זה בעצם לעשות מה שאני אוהב. ואני ממליץ לכם, כי זו הצורה היחידה לעבוד. מה שעשיתי בעצם, לקחתי עם דירה טיפוסית בתל אביב, יש סלון חזיתי, חדרי שינה מאחור. אני לקחתי את הסלון לאורכו של הבית. יצרתי סלון שהוא בערך 20 מטר על ממוצע של 3.5-4. חדר שינה מקדימה, חדר שינה מאחור, ולנצל דווקא את החזית הצדדית. חזית צדדית בתל אביב זה דבר שמאוד מקופח בעיניי תמיד. החזית הצדדית זה בעצם החלונות קטנים, מרפסות כביסה וכו'. אני אמרתי למה לא זכוכית, עם טריס שאולי אתם תלכו אחורה. הטריס הזה הלבן, כל החזית הדרומית זה בעצם טריס שמאפשר פרטיות אבל מכניס את האור ואת האוויר. אז כאן אתם רואים את הדירה הטיפוסית שיש שלושה כאלו. זה המטבח, פה אתם רואים את הקיר, האור לכל אורך הבית. חומרים, אני רוצה קצת, בעיניי הלוקסוס אולטימטיבי היום, בעידן שמה שאני קורא לו עודף אינפורמציה, זה בתוך הבית כמה שפחות אינפורמציה. זה דבר שאותי מרגיע. אז לכן ברוב הדברים, ברוב הפרויקטים שאני עושה, אני בעצם בוחר חומר, אולי שתיים, ומנסה לראות מה אני יכול לעשות עם החומר הזה. משמאל אתם רואים את החדר שינה, יש קיר זכוכית שהוא נפתח, נסגר, ויש וילון מאחור. זאת אומרת שרוב הזמן הבית יכול להיות פתוח לחלוטין. זה הקומת קרקע, יש בריכת השתקפות שאפשר לשבת בתוכה. בעיניי אחת הצורות להתמודד עם החום התל אביבי, אם אתה יושב בעשרה סנטימטר מים, נעים לך. זה אותו חלל מבפנים. זה הפנטהאוס, ברשימת הקניות של כל פנטהאוס היום בתל אביב חייבים בריכה, זה התרגום שלי לנושא הזה. גם העיסוק, האבן, זה אבן crazy paving, אני לא יודע, היום יש את זה פחות, זה אבן שלפחות בשנות ה-60 רוב השבילים בארץ היו בנויים ממנו. רוב, אפילו בנווה צדק זה מה שהיו מצפים בתים, בנחלאות בירושלים, זה אבן מקומית, זה אבן שלפחות בשבילי יש לה איזשהו מטען. זה אותו חדר. זה הקומה מתחת, זה המדרגות. אתם רואים פה, הברכה מעל זה בעצם הסקיילייט של המטבח. זה הסלון.
פינת עבודה בגג. אוקיי. בארץ, למרות שאני ידוע כמעצב פנים, אני אדריכל, ואחד הבניינים הבודדים שהצלחתי לעשות בבני ציבור, זה הפקולטה למדעי התנהגות באוניברסיטת בן גוריון. זה בניין שנגמר לפני 4 שנים, לקח 12 שנה לבנות אותו, מהרגע שפנו אליי עד שהוא נגמר. בואו אני אסביר לכם טיפה על הבניין. אולי מהזווית הזאת. הפקולטה למדעי התנהגות בעצם בודקת מוח האדם, עושים ניסיונות על בני אדם, אפילו בעיקר ילדים. חוקרים את הקופסה השחורה. אם אתם רואים פה מצד שמאל של המבנה, בעצם יש את הקופסה השחורה. כל המעבדות נמצאות בתוך הקופסה השחורה הזאת, מילולית. זאת אומרת, היא מילולית ופיזית, היא קופסה שחורה, שבאמת מכילה את כל המעבדות. הקופסה הצחוכית של ידה זה איפה שבעצם לוקחים את הנתונים שחקרו במוחות של ילדים, והפרופסורים, זה משרדים של הפרופסורים, זה איפה שבעצם מאבדים את הידע. 90% מהאנרגיה שלי בפרויקט הזה היה לשכנע את הפרופסורים שמגיע להם לשבת בקטע זכוכית. הם הטילו וטו על העניין, במשך 3 שנים היה מאבק, בסוף הם נכנעו. היום הבניין הזה נבחר גם על ידי הסטודנטים וגם על ידי הפקולטה כבניין הכי רצוי באוניברסיטת בן גוריון. אוקיי, אז יש לי קופסה שחורה, יש לי קופסה זכוכית, ויש עוד משהו שבעיניי הוא כמעט חיוני לחיות בבאר שבע, זה צל. יצרתי גג שבעצם יוצר צל בכל שעות השמש. זאת אומרת, שמש לא נוגעת בצל באף שעה של היום, בקיץ, רק בחורף. ואתם רואים פה את הכניסה. ושתי הקופסאות האלו, הקופסה השחורה והקופסה הזכוכית, שכאן אתם רואים אותם מהצד השני, יושבים על במה, אתם רואים פה למטה במה, שזה העולם הרצאות. העולם הרצאות הוא מתחת לבניין הזה, זה בעצם איפה שלוקחים את הנתונים שמצאו בקופסה השחורה, איבדו אותו בקופסת הזכוכית, ומפזרים אותו בעולם הרצאות. זה מבחינתי הניתוח של הבניין, ומשם בעצם הגעתי. זה הבלה בלה בלה. אני הגעתי לצורה הזאת, ואחר כך בשביל לשכנע את התורם מצאתי את ההסבר. הוא היה דתי, אז אפילו נתתי לו תמונה של התפילין בתור הקופסה השחורה, ואז בכלל קניתי אותו. זה היציאות חירום. אולי זה, אני תמיד, אחרי שעשיתי את זה הבנתי שבעצם עשיתי כבש כאילו ירידה מהמטוס, ו בהתחשבות שזה מה שאני עושה בערך 17 פעם באיש חודש, אז אולי לא במקרה. זה עולם הרצאות. עולם הרצאות, אני רוצה לדבר רגע על עולם הרצאות. עולם הרצאות הוא בעצם, נכנסים אליו דרך הפטיו הזה. אני בבצלל, בהרצאה כזאת, איך שהיו מחבים את האורות, אני הייתי נרדם. זה איזשהו רפלקס אישי שיש לי, שיש חושך, אני נרדם. היה לי ברור שאני רוצה לעשות על המצורות שאפשר עם אור טבעי. ואז יצרתי בעצם, יש פטיו הזה, יש פטיו גם מהצד השני, והעולם הרצאות בשתי צדדיו הוא עם זכוכית, ויש בגלל האור הלא ישיר, לא חייבים להחשיך תוך כדי הרצאה. אותי הרבה יותר מעניין הטקס שקורה. זאת אומרת, במעבדות אותי עניין הטקס הזה, כי בהתחלה אתה קורא את הפרוגרמה של מה עושים בתוך המעבדות, זה נשמע כמו משהו שעושים באושוויץ, עושים ניסיונות על ילדים. איך אתה חוגג את הטקס? אם זה עולם הרצאות, אני פה, אתם שם, איך אני מנתח את הטקס? מה איכות האור? מה איכות, מה אני רואה שאני מרצה? מה רואים שאני מרצה? זה הרבה יותר מרתק אותי מה... אוקיי, בואו נדבר פה, זה מבנה אחר, זה וילה בסביון, וילה שיושב על 2.5 דונם. כל
שפונים אליך לעשות פרויקט, לא חשוב מה הפרויקט הזה, או שפונים אליי לעשות פרויקט, אני רואה בזה הזדמנות, הזדמנות מה שנקרא לעשות איזושהי אמירה אישית שלי על אותו נושא. זו הווילה הראשונה שעשיתי בסביון, מההתחלה עשיתי כמה וילות, אבל בעיקר עיצוב פנים, זו הייתה פעם ראשונה שנתנו לי בעצם במה של 2.5 דונם לעשות אדריכלות, זה בניין שעשיתי גם את הגינה, גם את הבניין, גם את הפנים, גם את הרהיטים, גם את הסרוויסים, גם את המפתחות. כשאני עושה וילה, אני עושה פורטרט, כצייר פורטרטים, יש אמנם את הקו שלי, אבל יש את הפנים של בעלי הבית. בעיניי פורטרט נכון, זה משהו שמביע גם אותי וגם אותם. הבית נמצא על 2.5 דונם על פינה, פינה יחסית סוענת בסביון, זה אחד הסיבות שהמגרש גם היה זול במיוחד, יחסית. ואיך שהתמודדתי, גם עם הרצון לפרטיות ושקט של בעלי הבית, וגם עם איכשהו כבוד לשכונה, אנחנו בעצם תרמנו חצי דונם שכל החזית הקדמית, בעצם יצרתי זר פרחים שמגישים לשכנים. בעיניי, זה הטקס. יש פה חצי דונם, מה שקורה, בוא, אני אלך אולי טיפה אחורה. קווי הבניין בארץ הם בדרך כלל קו בניין קדמי, זה בין 5-8 מטר, תלוי במגרש. מה שבדרך כלל עושים, זה עושים בית שהוא 8 מטר מהרחוב, עושים חומה על המדרכה, ואז יש איזה שביל, יש קצת חלונות שפונים קדימה, אבל הגינה הזאת היא אף פעם לא בשימוש, היא בדרך כלל בשימוש או לחנייה, או לאיזשהו טקס פסלון כזה או אחר, אבל זה לא גינה שימושית. הנקודת מוצא שלי היה שאם יש פה 2.5 דונם, בוא נודה בזה שאנחנו לא נשתמש בגינה הקדמית, ניתן לשכונה את הזר פרחים הזה, אבל בתמורה בניתי ואז הרשיתי לעצמי בעצם לבנות את החומה, יש פה חומה של 50 מטר על 8 מטר גובה, בלי אף חלון. זה התן וכך שאני קורא לו, מבחינת שאני נמצא בתהליך עיצובי. השביל מוביל לפתח שיש בו דלת, לא רואים בתמונה הזאת, אבל דלת שקופה, היא דלת בגובה 5 מטר, חתיכת זכוכית, אבל היא שקופה. כלומר שוב, מצד אחד חומה אומרת עד פה, מצד שני דלת זכוכית אומרת בבקשה. אין הרבה דלתות זכוכית שקופות לבילות בישראל או בכל מקום. זאת אומרת, שוב התן וכך. כשנכנסים דרך הדלת זכוכית, בעצם נכנסים לחדר שאין בו תקרה, יש בו חורשה. זאת אומרת, הרעיון הזה, זאת אומרת, זו הזדמנות. שנים אני מחפש את אני מודה, אני לא מהמעצבים שצריך להתענות, למצוא רעיון, יש לי מה שנקרא על המדף הרבה רעיונות, ואני מחפש את ההזדמנות להשתמש בהם. שנים הרעיון הזה של לעשות גינה בתוך חדר, ריתק אותי, וזו הייתה הזדמנות. פה נכנסים בעצם למבואה, זאת אומרת, עוד דבר שמעסיק אותי זה הטקס, טקס שנכנסים לבית, מה רואים קודם, מה רואים אחר כך, הבצל הזה שלאט לאט מקלפים אותו עד שרואים את פנים הבית. בלילה, זה תמונות שצולמו שהבית רק גמור, היום העצים האלו פי 10 בגודל, וזו הכניסה מעבר לפינה, זאת אומרת, יש ממש תהליך עד שמגיעים לדלת כניסה. דרך אגב, כל הרהיטים בבית הזה אני הצבתי במיוחד לבית. זו הול כניסה. הבית כולה עשוי מטיח, זאת אומרת הגמרים, זה טיח ועץ אלון. זה שתי החומרים היחידים שהשתמשתי. מה שאתם רואים פה, את הגושים האלו, זה המטבח. ומסתכלים אחורה לכניסה. המטבח, חדר אוכל, הכיסאות, כל מעץ אלון. זה המטבח, הוא במפלס ירידה במדרגה אחת, כדי שהאי כלפי הסלון יראה כשולחן אוכל או כאי. אין דבר שדוחה בעיניי, זה הדלפקים האלו שאתה יושב על שרפרפים גבוהים, גובה 90, למה לא לשבת על כיסא נורמלי. זה המבט מהמטבח.
מהמטבח לכיוון הכניסה. הסלון. החלל הזה הוא חלל של 4.70 על 22, על גובה 4.70. זה החלל הציבורי של הבית, זאת אומרת, זה הכניסה, המטבח והסלון. לצידי הכניסה יש קיר שנפתח, שבעצם פונה לחלקים הפרטיים של הבית. זה קיר, זה בעובי 30 סנטימטר, זה בגובה 3 מטר, ברוחב 3 מטר. יש לו צירים. רק שתבינו, הדלת, הקיר הזה שנפתח הוא לא עולה הרבה יותר מדלת פנדור. המדרגות, המבט מהחדר שינה. החדר שינה ההורים הוא בעצם כמו הקוקפיט של הבית. הוא שולט על כל הבית, אתם רואים, עד הבריכה. אתם רואים פה את הדק הזה. הדק הזה הוא מחושב בצורה כזאת שמ-12:30 בצהריים הוא יושב בצל. כלומר, לא חייבים פרגולה, לא חייבים מטריות. השמש היא די עקבית בארץ. לא רק בארץ. המבט מהבית לכיוון הסלון, כיוון עוד מרפסת, יש כל מיני סוגי מרפסות. אני בעצם, אני לקחתי 2.5 דונם ובעצם יצרתי בערך 17 חללים, חלק מהחללים עם גג, חלק מהחללים בלי גג. פה רואים את, בעצם את החדר השינה למעלה, את פינת טלוויזיה למטה, מטבח בצד. ומצד ימין זה חדרי ילדים. שפונים לצד שני של הבית כדי שאפשר מסיבה וכולי וזה לא מפריע לילדים. וזו הברכה שהיא בחדר בפני עצמו, מה שאני מגדיר. קנה מידה לגמרי אחר, אני עשיתי לפני שנתיים עשינו מסעדה, עשיתי מסעדה בלונדון, שאולי אני תכף אגיע אליה, אבל אני רק אסביר טיפה. הקונספט של המסעדה הייתה, מסיבות שונות ומשונות, היה צריך להיות לבן, אבל, טוב, אולי נדבר על זה. יש בלונדון שף בשם יותם אוטולנגי. יותם, הוא חבר טוב שלי, הכרתי אותו לפני שהוא היה שף, ושהוא נהיה שף, פתחנו ביחד את מה שנקרא אוטולנגי בלונדון. אוטולנגי זה רשת של מעדניות, טייקווי, שבעצם מוכרים אוכל לאנשים עשירים שלא רוצים לבשל. זה בעצם הבוטום ליין. זה אוכל ביתי, אבל ברמה הכי גבוהה שאפשר לעשות על כדור הארץ. כלומר, אם החמאה הכי טובה נעשית בהודו, מביאים אותה מהודו. אם השוקולד הכי טוב נעשה בברזיל, מביאים אותו מברזיל. ועושים מאכלים מהרמה הכי גבוהה, אבל גם באותה מידה נינוחה. זאת אומרת, זה אוכל לא פונפן נקרא לזה. זה אוכל פשוט, אבל ברמה הכי גבוהה שפשוט יכול להיות. אני אראה לכם אחר כך את מה שעשינו, אבל בקיצור, מה שגיליתי תוך כדי העשייה זה שבפליז אין כלים מעניינים. ואז, אולי במקרה או לא במקרה, באחד הטיסות שלי חזרה מסין, ישב לידי בחור שמתברר שהוא הבעלים של הצורפים, ושאלתי אותו למה הוא לא עובד בפליז. והוא אמר, אז בוא תעשה אתה, וכך התחיל שיתוף פעולה. אנחנו יצאנו לפני חודשיים, הופענו בלונדון פעם ראשונה עם הכלים האלו. זה כלים מפליז, הם יועדים לבית. אני רוצה קצת לדבר על התהליך, כי זה מה שאותי ריתק. כשאני פגשתי אותו, הוא זרק לי את הכפפה של יאללה, תעשה. אז חשבתי, אוקיי, אין לי מושג ב... בואו, אני אתן קצת רקע על עצמי. אני, שאני צריך לתלות תמונה, אני קורא לשיפוצניק.
אני לא יודע לעשות שום דבר עם הידיים שלי, ולא מתיימר לדעת. יעקב שאל אותי אם אני רוצה ללמוד, יש לו שלושה מפעלים, אחד באיטליה, אחד בטורקיה, אחד בישראל, האם אני רוצה ללמוד מה המפעלים יכולים לעשות. אמרתי, בוא, לא, תן לי קודם כל מה שנקרא מתוך בורות לעשות סקיצות, ואחר כך תמיד אפשר מה שנקרא להתפשר וכו', ועשיתי לו סקיצות, עשיתי לו 220 פריטים. שהרעיון היה שמתוך ה-220 פריטים אולי ימצא 10 שיוהב, אני אקח אותם הביתה, אני אעבוד עליהם, ויהיה כמו שנקרא פינג פונג, שקצת מזכיר מה שקורה עם קליינטים. הכלים שאתם רואים זה בעצם, יש פה 30 כלים, שבעצם הוא לא הרשה לי לנגוע בסקיצות. זאת אומרת, אני יכול בכנות להגיד שכל אובייקט שאתם רואים פה לא לקח יותר מאשר 36 שניות גג. מצד אחד, מצד שני, עשיתי את בגיל 55, אז אפשר להגיד שלקח לי 55 שנה לעשות אותם. למה אני אומר את זה? כי אני באמת מאמין שאחד הדברים היותר דוחים בעיצוב רע, זה שאתה רואה את המאמץ של המעצב. בכלל מאמץ בעיניי זה לא דבר אסתטי במיוחד. אין בעיניי דבר יותר דוחה מלראות פרויקט ש... אתה רואה, אולי ניתן דוגמה קלאסית, מה שהבניין שאנחנו נמצאים בו, שאתה רואה שהזיעו עליו, שאתה רואה שהתאמצו אליו, שיש יש איזה מאצ'ויות, שהגבריות, הרצון הזה להוכיח שעבדתי קשה ועשיתי ואני לא יודע מה, אין בעיניי דבר יותר דוחה. בעיניי עיצוב טוב זה כמו שאתה זורק מטפחת באוויר והוא נופל, והוא נופל מושלם, ואתה לא יכול להסביר למה הוא נופל מושלם. כך צריך לראות כל חלל וכל אובייקט. ולכן חלק מה... באמת האמונה שלי, ועם הצורפים זה היה כמו איזה הוכחה בפניי, שזה יכול לעבוד, זה אם... אם אתה עובד מספיק שנים, זה לא, חבר'ה, שלא תחשבו שאני מתיימר להגיד שאתם לא צריכים לעבוד קשה, אבל תעבדו בסתר בקושי. מנחה שלי ב-AA אמר פעם שאין דבר, לסרטט בציבור זה מעשה מגונה. לקח לי הרבה שנים למה הוא מתכוון. ואז הבנתי, זאת אומרת, הקליגרף היפני שלוקח מכחול ועושה את התנועה המושלמת, זה לא שזה יצא לו בקלות, הוא פשוט עושה אותו 50,000 פעם בשביל שהפעם 51,000 יצא מושלם. אני לא מתיימר להיות קליגרף יפני, אבל זה הכלים שלפחות אני עשיתי בשניות בלבד. מה זה השני? לא, זה הכל פליז, טהור. הלבן, זה קוריאן, זה מגשים שיש חלק קוריאן שאי אפשר לחתוך עליו, זה הקרשי גבינות, לחם, מה שתקראי את זה. הופענו בלונדון לפני חודשיים, העיתון וולפייפר, זה היה במסגרת שבוע עיצוב בלונדון, וולפייפר הגדיר את התערוכה שלי כדבר היחידי שאסור לפספס בכל השבוע. אנחנו מופיעים עוד שבועיים בפריז, במזון אובז'ה, זו תערוכה מאוד גדולה, אני מקווה שנתחיל למכור, כי עכשיו אנחנו בעצם מוכנים לייצור. זו דירה נוספת שעשיתי לאחרונה, היא די דומה לדירה הקודמת. לא יודע אם צריך להראות אותה, זה פשוט נמצא פה, אבל אני אעבור דרכה. זו דירה של 180 מטר בפנטהאוס בתל אביב. זה ביום ובלילה. אוקיי, בוא נחזור לאוטולנגי.
שאנחנו פתחנו לפני 14 שנה את הסניף הראשון של אוטולנגי, לעשות חלל לבן עוד היה נועז, היום זה קצת נדוש, אבל אז אף אחד עוד לא לקח את הרעיון הזה של אוכל, גם ברמה הזאת, אבל גם בעצם עשיתי גלריה לאוכל, או תערוכה של אוכל. זה פרויקט שאני עשיתי גם את החלל, גם את הלוגו, גם את האריזות, ואני גם שותף בחברה, ואני אחראי על מה שנקרא ויז'ואל של החברה. כמעצב, לפעמים צריך לקחת סיכונים, כי מעיצוב אתם לא תתעשרו, אם לא ידעתם זאת. אבל אם הקליינט הנכון, ואם יש לכם את האומץ, והקליינט גם מספיק חכם, אם אתם מציעים במקום שכר טרחה אחוזים, יש לכם סיכויים להתחיל לעשות כסף. ברגע שאני עליתי על הפטנט הזה, אני עכשיו שותף ביותר מ-22 עסקים, ואני יכול לבחור את הפרויקטים שלי, כי הכסף שלי לא בא מהקליינטים שלי, הכסף בא מהשותפים שלי. מה שלא מלמדים, אולי בעצם אני לא יודע אם מלמדים אתכם או לא, אבל לפחות בזמני, בבצלל ואחר כך בלונדון, אף אחד לא לימד אותנו כלכלה. ואף אחד לא לימד אותנו איך להתנהל בעולם מול הכרישים שנמצאים כמעצב. מצד אחד אתה מאוד מקווה שהכרישים יפנו אליך, כי להם יש את הכסף והם היזמים, אבל אין לך מושג איך להתמודד איתם. לי לקח 30 שנה ללמוד, היום אני יכול להגיד ש... אני יודע לנשוך כרישים ונהנה מזה אפילו. זה אוטולנגי נמצא בלונדון. לונדון היום זה מרכז העולמי לאוכל. באמת, זה אחת הבירות, אני חושב שלפחות... זה קצת מזכיר את ישראל, כי באנגליה לפני 30 שנה אי אפשר היה לאכול כלום. אני לא יודע אם אתם מבינים עד כמה כלום זה כלום, אבל באמת אי אפשר לאכול שום דבר, חוץ מאוכל הודי או אוכל סיני ווימפי, ווימפי, מישהו זוכר מה זה ווימפי? לא חשוב. כסטודנט בלונדון התחושה הייתה שאין מה לאכול. קצת כמו ישראל, כי גם בישראל לפני 30 שנה לא היה כך מה לאכול, חוץ מאוכל אתני. בשתי המקומות האלו היה איזו מהפכה, גם בארץ אין ספק שיש הרבה חידושים, ואולי לא במקרה יותם, בא מהארץ הישראלים, אולי קצת ממה שאני דיברתי על עצמי, מתוך בורות יודעים להמציא את הגלגל ויש להם את האומץ. בכל מקרה, אוטולנגו היה הראשון, יותם היה הראשון שבעצם הביא אוכל ברמה כזאת, באיכות כזאת, לקהל הזה באנגליה. שהנקודת מוצא שלנו היה, אני זוכר שהגדרנו לעצמנו מה אנחנו רוצים לעשות, אז לקחנו את המילים outrageously casual. Outrageously casual זה נונצ'לנטיות היסטרית, אני לא יודע מה לקרוא לזה, אבל מצד אחד לעשות את הכי טוב, אבל להתייחס אל הכי טוב הזה כמובן מאליו, לא כאיזה הישג, אלא כך צריך להיות. והעיצוב, כמה שיותר ניסה לשרת את זה. לפני 3 שנים, הסנדיי טיימס, קרא גם לי וגם ליותם כאחד מהאלף האנשים היותר חשובים באנגליה לאותו שנה, שאנחנו יותם העלה את רף האוכל ואני את רף העיצוב בענייני אוכל. אני לא חושב, ומאז מעתיקים אותנו בכל העולם. הרעיון הזה ש... אולי זה קצת מה שדיברתי על מאמץ, להסתיר את המאמץ, להסתיר את זה שזה הכי טוב, אלא לקחת את זה כמובן מאליו, זה תמיד בעיניי המקום של יש הזדמנות לדבר נוסף, ערך מוסף. אוקיי, נופי, נופי זה מסעדה שנפתחה לפני 2 שנים, זה היה בעצם, זה חנות הדגל שלנו. זאת אומרת, אם יש לנו 4 סניפים שזה בעצם טייקווי, החלטנו לעשות מקום שהוא לשבת. שהוא מזוהה עם אוטולנגי, אבל הוא אחר. ואז חשבנו, היה לנו ברור שכאילו, משום מה לכולנו היה ברור שאנחנו חייבים לקחת הלבן עוד צעד. אוקיי, איך לוקחים צבע לבן עוד צעד? ואז בא הרעיון של פליז. ההשתקפות של פליז בשילוב עם לבן יוצר צהוב בייג'. אור, אור שהוא חם, אור שהוא נעים. ועשינו את המסעדה הזאת שהיא בעצם לבנה,
אבל כמעט באף שעות היום, אלא אם אתה לוקח את החולצה הלבנה ליד הקיר ומוכיח שזה לבן, הוא נראה לא לבן. זאת אומרת, הוא מקבל איזה זוהר, בקיצור. הניצול, האיכויות ההשתקפות של פליז בעצם. ואז התחלנו לעבוד. מה שעשינו, כמו שאתם רואים, הכל לבן, השיש, אתם רואים, זה שיש יווני שהוא לבן, אבל עם ורידים של זהב. לקחנו הרבה רדימייד, המנורה הזאת מעל עמדת קבלה, זו מנורה ישנה שמצאנו בשוק. הדלתות, זה דלתות של קולבו, אנגלי הרווי ניקס, שבדיוק מכרו אותם וקנינו, והם התאימו לנו על הסנטימטר. הכל פליז. הכיסאות, הכיסאות שראיתם בבית בסביון, הם בעצם נולדו למסעדה הזאת. דרך אגב, כל הרהיטים למסעדה נוצרו ב... אני גר בפלורנטין, וכל הרהיטים למסעדה הזאת יוצרו במרחק לפחות של 400, מקסימום 400 מטר מהדירה שלי. זה אחת הסיבות שאני מאוד אוהב את פלורנטין, למרות שזה מתחיל להשתנות, כי כולם עוזבים, אבל לפחות המפעלים עוזבים. אז בכל מקרה, הכיסאות, השולחנות, המנורות, המנורות זה גם עיצוב שלי. בלונדון, בסוהו, מרכז, שתי, קוראים לה נופי, זה בעצם North of Piccadilly, זה ממש 100 מטר מפיקדילי. המסעדה זכתה בארבע פרסים בינלאומיים בינתיים, זכינו קונדנסטה, ההוצאה של ווג שעושה תחרות עיצוב כל שנה, אנחנו זכינו בתור מסעדה הכי יפה של 2011, World Paper בחר בנו ב-2012, זה המבואת כניסה, איפה שיש את הסלטים והלחם. פה בעצם את רואים את הווזה, שזה היה, אנחנו עשינו את זה עם איזה מסגר מקומי, אבל זה בעצם היה התחלת הליין של הצורפים. פה אתם רואים את המנורות. המנורות האלו הם על משקולת והם עולים ויורדים. הרעיון היה שהמיצר מושיב את האנשים ליד השולחן, ואז מוריד את המנורה, מה שנקרא לנעול אותם במקום. חלק מהטקס. זה היה ברסרי, זאת אומרת, זה לא היה, זה עדיין. הרעיון, לקחנו בעצם, זאת אומרת, ההגדרה שלנו לעצמנו היה שאנחנו רוצים לעשות ברסרי, אבל ברסרי של 2014, 2012 זה היה בעצם. ומה זה ברסרי? כאילו, זה אפילו העיתונים, זה הכל, אבל כל דבר ניסינו איכשהו לתת לו טוויסט. עוד דבר שעשינו, המסעדה, יש באירופה מה שנקרא כוכבי מישלן. כוכבי מישלן, כל כוכב מישלן בעצם מחייב אותך בטקס מסוים. אנחנו לא רוצים כוכבי מישלן, אבל לנו ברור שאנחנו רוצים לעשות מסעדה ברמה של שתי כוכבים. שתי כוכבים של מישלן דורש כך וכך סוגי כוסות, כך וכך סוגי. בקיצור, כל זה בשביל להסביר, התברר לנו שאנחנו צריכים יותר מ-1,600 כוסות בשביל להצדיק את התואר. מה עושים, איפה שמים 1,600 כוסות? מה שנקרא להפוך את הבעיה לחגיגה, השתמשנו בו כקישוט. יש פה 100 איש. שוב האור, יש סקיילייט, שוב האור עובר דרך הפליז, יוצר אור צהוב. זה עד כדי כך פשוט. הרעיון הזה של מעילים באנגליה, לובשים הרבה מעילים בקיצור, בגלל מזג אוויר. מה עושים המעילים? חוגגים ששמים אותם. זאת אומרת, אין קישוטים, יש מעילים. זה המנורה מעל הכניסה. זה הירידה למרתף, יש קומה למטה, המטבח נמצא למטה. למעלה זה המסעדה הפרופר. למטה יש מטבח, ויש מה שנקרא אזור ישיבה בתוך המטבח. שוב, חלק מהמדיניות של החברה, של המותג, זה שאנחנו מאוד גאים במוצרים שאנחנו משתמשים, אז בעצם הפינת האוכל נמצאת בתוך המזווה. מה שאתם רואים פה על המדפים זה המוצרים האמיתיים שמשתמשים במטבח, והשקיפות והגאווה במה שאנחנו משתמשים.
אוקיי, ואז מגיעים לשירותים. השירותים, מה שנקרא, כל המסעדה ביחד, זה לא, נדמה לי שזה 180 מטר. לשירותים נשאר מעט מאוד. זה understatement, תקרה 2.10, נדמה לי שהיה לי 14 מטר, שאני צריך להכניס 4 אסלות ושתי משתנות ושתי כיורים ועוד מעברים. ואז השתמשתי, מה שנקרא, בטריק הכי ישן בספר, זה במראות. ועשיתי, מאז שאני ילד, מה שאותי מרתק, זה הרעיון הזה שאתה לוקח שתי מראות ושם אותן בזווית מסוימת ומוכיח את האין סוף. אז פה עשיתי את זה, מה שנקרא, ביג ווי. בעצם כל הקירות מצופים במראות בזוויות שונות, והחלל הכי קטן במסעדה זה המקום בו שאתה רואה את האין סוף. זה הפרטים, זה החוץ. פה לא אני עשיתי את הלוגו, אבל פיקחתי על חברה שעשתה לנו את המיתוג. ובזה, מה? Here Design, בחורה בשם קז, היא גם עשתה לנו את כל הספרים. ליותם התולגי יש כבר 3 ספרים שנמכרו יותר מאשר במיליון וחצי עותקים בעולם. הוא עשה ספר על ירושלים. אחד השותפים שלנו במסעדה הוא פלסטיני, סמי תמימי, והם עשו ביחד, סמי ביחד עם יותם עשו ספר על אוכל ירושלמי, שהוא הצלחה היסטרית בכל העולם חוץ בארץ. שאלות, אני אשמח לענות. לא, בארץ אני יודע כמעצב פנים, למרות שאני עושה בערך 40% מהמשרד מתעסק בחלול. יש לי תווית בגלל כמה וילות שעשיתי בתחילת הקריירה. אני עשיתי כמה וילות יותר יקרות בארץ. אני עשיתי את הווילה של אופר נמרודי, זה פרויקט של יותר 120 מיליון דולר, על 80 דונם באמצע סביון. זה הדביק לי תווית, מאותו רגע היה קצה להשתחרר מזה, למרות שאני עושה הרבה מאוד חנויות. אני עשיתי יותר מ-1,500 חנויות בעולם. אני עושה יותר מ-1,000 פריטים של ריהוט בשנה. עד לפני שנתיים הייתי מעצב בית של קסטיאל, ואני עדיין מעצב בית של אחת החברות היותר גדולות בעולם בסין. אני ניסיתי להסביר שבכל מדינה, הפרויקט הראשון שאתה עושה, בדרך כלל מדביק לך מדבקה, ואז אתה נהיה אותו דבר. אתם לומדים עיצוב פנים, אני לא רוצה להעליב אתכם, אבל אני אף פעם לא הבנתי איפה מתחיל עיצוב פנים ונגמר דרכלות. לא יודע איפה הקו הזה, ואני משתדל לא ללמוד איפה הקו הזה. כל הכבוד. כאילו, עיצוב זה עיצוב, אני אף פעם לא הבנתי איפה התחומים נפרדים אחד מהשני. ואני אשמח, אני עכשיו עובד על ליין של תכשיטים, אני עובד על ליין של רהיטים מקרטון, זאת אומרת, המגוון זה מה שאותי מרתק. אין לי תשובות חד משמעיות. זאת אומרת, אני למדתי 8 שנים וסבלתי 8 שנים, אבל יכול להיות שזה מה שעשה אותי. אני לא, כאילו, אני, כל מה שקורה לנו עושה אותנו. אחת הסיבות שאני יודע שאני הגעתי לאדריכל, אני גדלתי ב... עד גיל 22 אני גדלתי ב-19 בתים שונים, עם 6 זוגות שונים של הורים. התעללו בי קשות,
חמש מהבתים האלו. לא במקרה חשוב לי לעשות בית יפה, אוקיי? זה עושה אותי. כל אחד במסלול שלו. הדבר היחידי שאני יכול כן להגיד שלמדתי מזה, כדאי לכם לדעת, מודעות. הדבר היחידי שאני משקיע בו כל הזמן, גם בתקופה שלמדתי בצלב, גם בתקופה שלמדתי ב-BIA, וגם כל מאז, אני משקיע הרבה מאוד כסף במודעות. בעיניי המודעות, אם זה דרך פסיכיאטרים, פסיכולוגים, סדנאות, ריברסינג, שמיברסינג, ניו אייג', שמו אייג', עשיתי הכל. הכל בשביל לשרת את היצירה שלי. כן? זה אותי מעסיק. אז יצירה, לואיז ברז'ואה כתבה, שהייתה משתגעת אם היא לא הייתה יוצרת. היא יוצרת כי היא רוצה להישאר שפויה. אני קצת דומה לזה. אם אין לכם את הבאז הזה, את הרעב הזה, מה שנקרא לפצות, או, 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 אני אפילו לא יודע איך להגדיר את זה מילים, אין הרבה סיכוי שתצליחו. אם אין לכם איזה מות, אם אתם לא במגע עם למה אתם עושים את מה שאתם עושים, אין לכם סיכוי. כי אתם עובדים באפלה. אני לא אומר שאני לא עובד באפלה, אבל בוא נגיד, יש לי כמה נרות שמרמזים לי. אז עם הלימודים אקדמיים, מה שכן למדתי, זה שכל שאני מנסה לשכוח את מה שלמדתי, יש לי יותר סיכוי ליהנות ממה שאני עובד בו. כי, אבל יכול להיות שזה תהליך שצריך לעבור, אתה יודע, כאילו כל, זה כמו צייר מופשט, בכל זאת צריך לדעת רישום. ככה התיאוריה, לא יודע, לא הוכיחו את זה. יש בזה משהו, כן. אני התחלתי, אני יכול להגיד, בכלל, אם אני מדבר על לימודים אקדמיים, אני בהחלט, אני מאמין, לא שעשיתי את זה, למרות שאני עושה את זה עם העובדים שלי, אין לי ספק שפעם, פעם לא היו בתי ספר לאדריכלות, אנשים היו עובדים אצל אדריכלים, היה apprenticeship, כאילו היה סטאז', לא יודע מה, בדיוק, מי שרצה ללמוד ארכיטקטורה, הלך ועבד, במשך 8 או 10 שנים אצל אדריכל אחר, התחיל מאפס עד שהוא נהיה אדריכל, לא היה תואר. גם אז לא היה חלוקה למקצועות, לא היה מעצב פנים לאדריכל, לא מעצב אבן להבדין ממעצב תכשיטים, או מעצב אופנה, או מה, כאילו, זה הכל היה עיצוב, זה עיצוב, זה עיצוב. אז, אבל שוב, כל אחד מכם צריך למצוא את ה... כאילו, לשאול את עצמו למה הוא דווקא פה, ומה הפלוסים, מה המינוסים, ומה אפשר לעשות מזה. טוב, זה נחמד לשמוע את הניתוח שלך, אני לא זוכר את הרעיון הזה, אבל כאילו...
בסדר. לא, העובדה היא, אני חי בחדר בסטודיו. אבל אתה רחמו עליי, זה סטודיו של 450 מטר. יש מקום לחדר, אבל אין, לי אין הפרדה, אני לא בטוח שזה דבר טוב, אבל ככה אני חי, אין לי הפרדה בין חיים פרטיים לחיים מקצועיים, לחיים כלכליים, לחיים, אני לא יודע, כאילו, אין לי את, את המסגרות האלו, אני רווק, אז אולי זה אחד, אולי לא במקרה אני רווק, כי מי רוצה להתחתן עם מישהו שגר בסטודיו שלו. אבל כן, העבודה היא, עבודה היא מצילה אותי, אין לי ספק. זאת אומרת, אין לי ספק שאם לא הייתי מייצר את מה שאני מייצר, הייתי משתגע. זה התרפיה שלי, זה הצורה שלי להתמודד עם העולם, זה הצורה שלי למצוא חן בין העולם. זה הצורה להצדיק את קיומי. אבל וזה לא היה, זה לא היה, זה היה תהליך אינטואיטיבי, זה, זאת אומרת, זה קרה. זה לא שהחלט, ניתחתי ואז החלטתי, אבל כן, מה שנקרא, חגגתי את הבעיה. לי לא היה בית כל ילדותי, אני בונה בתים לאחרים. לא במקרה כנראה. לי לא היה כסף שהייתי ילד. אני עושה דברים לאנשים שיש להם כסף. זה, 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 זה קרמה, מה שנקרא, או לא יודע מה, אני לא רוצה להיכנס למשהו יותר מרוחני פה, אבל הפכתי את התסביך שלי לפרנסה. באותו לנגי, אנחנו כולנו מודעים, אנחנו קבוצה של שבעה שותפים. כולנו הומואים, כולנו ממוצא בעייתי, חלק מאיתנו יהודים, חלק מאיתנו פלסטינאים. כולנו אובססיביים, כולנו קונטרול פריקס, ומצאנו מה לעשות עם זה. ואנחנו החברים הכי טובים, אנחנו מבלים חופשים ביחד, אנחנו המשפחה, אנחנו המשפחה שבחרנו אחד את השני. ואנחנו עושים בוכתות. והרבה פיטר קוק, אני למדתי ב-IA תחת פיטר קוק, שהוא היה, לא יודע אם שמעתם את השם הזה, כדאי. הוא אמר, מעצב טוב חייב להיות לו טיפה רצון להגיד, לכו תזדיינו. שאתה עושה את הקו הזה, שאתה עושה את הג'סטה הזאת, צריך להיות לך איזשהו קצת של, אך, זה יראה להם. אך, כאילו, זה הם לא יעיזו לעשות. זה הנאות הקטנות של החיים, כאילו. טוב, תודה.